משפחת פלקרו, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן וצופה בבית בשידור הזה. יברך אתכם הקדוש ברוך הוא בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. שבבית הזה תהיה הנחת, תשרה השמחה, הששון ועיקר, ותמיד ישמע פה כל ששון וכל שמחה, וישמע פה תמיד הנחת והאושר ובשורות טובות יהיו בו, אמן ואמן. טלי הצדיקה ממשפחת פלקרו היקרים, אני ככה היום בשיעור הזה, בבית הזה, רוצה לגעת בנושא מאוד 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 יקר לליבי, נושא שאני חושב שאם נקיים אותו או נלמד אותו, אנחנו נשתפר בהרבה, במיוחד בבן אדם לחברו, במיוחד בלא להגיע למצב שמחר נתבייש, כי כל החיים שלנו עובדים על כבוד, על בושה, על שכל, בלי שכל. ואנחנו יודעים ששכל זה דבר חשוב. היום נלמד כמה שכל, במיוחד בבית, או לגדל ילדים, או בכל נושא, בכל תחום שנלך ונבחר בו, נפנה אליו. אנחנו היום נלמד כמה שכל הוא דבר חשוב. ונכון שאנחנו יודעים שיהודי זה לב גדול, בלי לב אין יהדות, בלי לרחמים אין יהדות, בלי לב ענק אין יהדות, אבל בעצם גם הלב צריך שיחשוב. האם יש דבר כזה? נלמד בשיעור מתוק שאני רוצה לדרוש מולכם. וכל השיעור הזה להצלחת הבית הזה, שהבית הזה יהיה לא רק בית נופש לטלי שבאה מפלורידה, אלא הבית הזה יהיה בית מגורים שיום אחד בקרוב היא תעלה לארץ, ובעזרת השם תעשה עלייה בקדושה או בתארה כאן. אומר האורחות צדיקים בשער השלישי, שער הבושה. אומר הבושה, אמרו חכמים, השכל הוא הבושה. והבושה הוא השכל. בפשט מה אנחנו מבינים? תכף אנחנו ניכנס לעומק בחצי שעה שיש לנו. השכל הוא הבושה. מה הכוונה? שיש לאדם שכל שווה שיש לו בושה. פשוט. נוסחה פשוטה, איך שלא תיקחו אותה. מי שיש לו שכל שווה שיש לו בושה. מי שיש לו בושה שווה שיש לו שכל. לפעמים אתה רואה אדם ביישן, לא מדבר, זה לא אומר שהוא טיפש. ההפך, האורחות צדיקים אומר, בגלל שאתה רואה שיש לו בושה, יש לו שכל. ושאתה רואה אדם שיש לו שכל, אז אני לא יודע איך אתה מבטא מה זה שכל. האורחות צדיקים מבטא ש... למי יש שכל? למי שיש בושה. קהל קדוש, אני אתן רק דוגמה קטנה, בסדר יקרים שלי שבאתם עכשיו. אני אתן דוגמה מכמה וכמה דוגמאות שאנחנו נרצה להוכיח מה זה בושה, מה זה שכל, מה זה שכל, מה זה בושה. ניקח לדוגמה את החיות, בסדר? את הכלבים. אם ניקח את הכלב, טלי, אז אנחנו מוצאים בכלב... שאם אני אשאל אותך, יש לו שכל? כן, אני שוב אני אומר, השכל הוא הבושה. האם לכלב יש שכל? לא. בסדר, דעתך מקסימה, השאלה אם זה נכון. האם לכלב יש שכל? לא. אני רוצה גם להוכיח לכם, לא כדי לפגוע בכלב. יש כלבים שלצערי יותר טובים מבני אדם. היום אתה מאכיל בן אדם שאין לו מה לאכול בחוץ, אתה מרחם עליו שהוא עומד בשער עני, אתה מכניס אותו הביתה אחרי שאף אחד לא רוצה אותו, לא בסביבה שלו, לא המשפחה שלו, לא הורים שלו, אפילו לא האחים שלו. ואתה יכול להכיל אותו 16, 17, 20 שנה אצלך בבית, ואחרי שאכלת אותו, בסופו של דבר הוא זה שמלכלך אותך, או אוכל אותך, או רוצה לאכול את מה ששייך לך. זאת אומרת, היום אתה רואה כלב שאתה מאכיל אותו, כלב שאתה דואג לו, כלב שאתה מביא לו לא חדר ומסגן, מלונה, אם לא... על האש ובלו לבל, עם פסטרמה, עם בונזו, כלב יותר נאמן מבני אדם, לצערי. לצערי היום טוב כלב חבר מחבר כלב. אז עם כל הכאב הזה שאני פה קצת מבטא, ואולי חלקכם מרגיש כמוני, אני אומר לכם על בשרי שזה ככה, הכלבים יותר נאמנים מבני אדם לצערי, למרות שיש בני אדם מאוד נאמנים, נאמנים וטובים, אבל לצערי, הרוב הכלבים נאמנים, רוב בני אדם כבר איבדו נאמנות. היום כלב לא יבגוד בך כמו הבן אדם. בן אדם יבגוד בך. במיוחד זה שעשת בשבילו כל כך הרבה, אפילו כמעט יותר מדי. אז כשאתה מסתכל על הכלב ואתה לא רוצה לפגוע בכלב, ובמיוחד אני שלא פוגע בכלבים, אני רוצה להגיד לכם ש... טלי אמרה לי שלדעתה יש לו שכל, ואני בא להוכיח את התורה של הכלב, אין טיפת שכל.
לכלב יש רגש, לכלב יש נפש, הוא רעב, מי שרעב יש לו נפש, יש לו רגש, עובדה שהוא מיילל, שכואב לו, או שאתה מכה אותו, הוא מיילל, זאת אומרת שיש לו רגישות, יש לו גם נפש, אבל אין לו שכל. מאיפה אני מביא את הראייה? פשוט, אם אני לוקח מקל, חס ושלום, כן? נותן לך מכה ביד, אז אתה תעצור לי את היד, אתה תריב איתי, לא עם המקל. כלב שאתה מכה אותו עם מקל, הוא מכה ומחזיר למקל, לא ליד. זאת אומרת, כשאתה בא ומכה כלב, הכלב לא מכה אותך או נושך אותך בחזרה. עם מי הוא רב? עם המקל. הוא רוצה לעצור את המקל. הוא לא מבין שמי שמחזיק את היד, עם היד את המקל, זה אני, בי הוא צריך לכם. זאת אומרת, כלב, אתה רואה שאין לו שכל. זה דוגמה אחת לגבי הכלב והשכל. עכשיו, מה הראיה השנייה, טלי הצדיקה? מה הראיה השנייה של הכלב אין שכל? אני אתן לך. אני אתן לך דוגמה. כלב, כן? לצורך העניין, אין לו גם בושה. את טענת שיש לו שכל לדעתך. עכשיו אני שואל אותך שאלה, האם לכלב יש בושה? לא, בבקשה, אני מוכן לשמוע כל תשובה, הכל מתקבל. אין לכלב בושה. בסדר, מה הראיה שאין לו בושה? קודם כל יפה חיים שלי, מי שלא נשכל בושה. אבל גם יש גם פה צד שני, מי שאין לו בושה אין לו שכל, או מי שיש לו בושה כן יש לו שכל. אז אני עכשיו רוצה לקחת את הכלב, טוב, הבנו צדיק שלי, שלכלב אין שכל, אז אם אין לו שכל אין לו בושה. עכשיו השאלה השנייה שנשאלת, האם לכלב יש בושה? עזבו את השכל, בוא ניקח את השכל רגע, נשכח מזה. האם לכלב יש בושה? אז הראיה היא שבן אדם נורמלי, נורמטיבי, לא יעשה מעשה לא צנוע, או משהו בינו לבינה, בדבר שהוא אישי בחוץ, בפרסיה. נכון? אדם נורמטיבי לא יעשה את המעשה בינו לבינה בחוץ. הכלב, בעל הנעלן עושה את זה במדשאות, בפארקים, מול ילדים, הוא לא מתבייש. זאת אומרת, גם לכלב אין בושה. אם אין לו בושה, אין לו שכל. מפה אתה למד שהכלב אין לו שכל, ואם אין לו שכל, אין לו בושה. מסתם שאם אין לו בושה ואין לו שכל, אז אין לו שכל, אין לו בושה. זה לגבי הכלב שהוא לא צווה להיות כמונו, כי אנחנו צווינו, מצווים להיות הפוך מהכלב. דבר שני, בוא ניקח שוב משהו שהוא קצת שונה מאיתנו הבוגרים, או המשכילים והמבינים, כן? או מתיימרים להיות. בוא ניקח את התינוק, שהוא תינוק, הוא ילד קטן. ילד קטן, האם יש לו שכל? מה הראיה? רבותיי, כל התורה צריכה ראיות, אני צריך להביא ראיה למה שאתם אומרים. האם לילד הקטן, לתינוק, לקטן, קטן, יש לו שכל? אז אני רוצה להגיד לכם שלקטן יש נפש, ויש רגש, ואין לו שכל. מה הראיה? אני עכשיו לוקח תינוק קטן, מחליף לו טיטול, מה זה ריח והוא מבסוט. האמא עושה, פו, מה הכנת לי, איזה הוגה פה? והוא מחייך לה, ולא רק שמחייך, הוא גם כל המוסיף מוסיפים לו, כן, הוא מעלה בקודש, הוא גם עושה לה משתנה, בקשת. והיא אומרת לו, מה זה? והוא אומר לה, הוא מחייך. אתה רואה שאין לו בושה. הוא יכול לעשות את הצרכים בכל מקום, בכל זמן, בכל שעה. הוא עושה גרפסים, הוא השתבח שמו לעד, הוא ממש עובד בחברת המשרגז. בן פורת יוסף, אין לו בעיה עם בועות, לא משנה מאיפה הוא מוציא אותם. אין לו בעיה עם כל מיני ריחות, לא משנה מי עומד מולו. אתה רואה שלילד אין בושה. אם אין לו בושה, מה זה אומר שאין לו? שכל. דבר שני, שאתה בא לילד ואתה מסביר לו משהו, הוא לא מבין את זה. עכשיו למשל, לצורך העניין, שהוא מקבל מכה כשהוא נופל. אדם שנופל ממקום מסוים, או באותו מקום שהוא נפל, הוא משתדל לא להגיע לשם יותר. אדם חכם אומר, טוב, שם נפלתי, אני יותר לא אגיע לשם, כי שם אני אפול. הילד, דווקא המקום שהוא נופל, הוא שוב רוצה שם לקום. הוא לא מפחד לקבל שוב מכה, כי אין לו שכל. לכן תינוק, ילד קטן, אין לו בושה, אין לו שכל. זה שאין לו שכל, אין לו גם בושה. אחרי שאני ניסיתי להוכיח ראייתית, מבחינת הראיות של התורה, שטוב, לחיות אין בושה, אין שכל, לתינוקות, לאדם שוטה, אין שכל, אין בושה. אני אתן ראייה אחרונה, ובזה, לפחות מבחינת ראיות, אני אסיים ואני אתקדם. זקן סנילי, בגדר של התורה שוטה, שהוא כבר
לא חושב. או, שים לב למילה שאמרתי. לא חושב. אם אין לו שכל, אז הוא יכול, נוזל לו הספגטי פתאום באמצע, והוא לא, כאילו, הוא מתלכלך בחולצה, והוא עושה את הצרכים שלו בכל מקום, ממש כמו תינוק. למה? שכלו עבד, אם שכלו עבד, בושתו עבדה, ואם אתה רואה שכבר אין לו בושה ממה שהוא עושה, סימן שאין לו שכל. עד לפה אני מאמין שכולנו מסכימים עם הראיות העובדות שבשטח. אומר אורחות צדיקים, כי על אדם וחווה נאמר, ויהיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא התבוששו, ולא היו יודעים מצניעות להבחין בין טוב ובין רע. ולאחר שאכלו מעץ הדעת, זאת אומרת, נכנס בהם הדעת, כבר יצאו מהמקום הקדוש והטהור, נאמר, ותפקחנה עיני שניהם. וכן כל בעלי חיים, זולתי האדם, אין להם בושה. למה? אין להם את הדעת. אין להם שכל, אז אין להם בושה. הועיל ואין להם חוכמה, וכל חכם לב, או, התורה עכשיו לא אומרת חכם בראש, הרי כולם אומרים איזה מוח מבריק על אדם חכם, וואו איזה אדם גאון, איזה מוח, נכון? כמו עכשיו הבינה המלאכותית, כולם בטוחים וואו איזה גאונות, אתה מצפה, אתה אומר לעצמך רגע, זאת אומרת שאתה מגדיר חכם, אתה מגדיר חכם באיזה איבר בגוף החוכמה? במוח, בשכל, נכון אחי? אומרת התורה לא. מי הוא אדם חכם? אדם חכם זה וכל חכם לב יודע. זאת אומרת, החוכמה הכי גדולה היא לא החוכמה של המוח, היא החוכמה של הלב. וזה שיעור בפני עצמו שאני לא מתכוון לדרוש אותו פה, אבל שאומרים לך רבות מחשבות, אז אתה בטוח שהמחשבה איפה צריכה להיות? בשכל, במוח. אבל מה כתוב? רבות המחשבות בלב איש. זאת אומרת, שוב אנחנו רואים רגע פה משהו שהוא נגד הטבע, או נגד הנורמלי שאנחנו מכירים, שהשכל והמחשבה והמוח זה דבר אחד. והלב והרגש זה דבר אחד. ופה התורה אומרת לך לא. מחשבות בלב איש, חוכמת הלב, זאת אומרת שדווקא הקדוש ברוך הוא רוצה שנחשוב קודם מהלב. וזה בעצם יסוד גדול ביהדות. אדם שחושב, סליחה, אדם שמרגיש מהלב, ואז חושב מהשכל, הוא תמיד ייפול. שוב, אדם שמרגיש מהלב וחושב מהשכל, הוא תמיד ייפול. אדם שחושב מהלב ונותן לשכל להרגיש, יש סיכוי גדול שהוא לעולם לא ייפול. למה? כי מה שמטה את האדם זה הרגש בלב. הרגישות, הלב הוא דבר שיכול פשוט למחוק בן אדם שלם, הווה, עבר ועתיד. אבל אם אדם יחשוב עם הלב, זאת אומרת הוא ישים בליבו והוא יחשוב מתוך ליבו ולא ירגיש מתוך ליבו, לצורך העניין גבר יוצא עם אישה. הוא יודע שהיא מתנהגת לא יפה, אבל היא יפה בעיניו. הוא כל החיים חלם להביא פצצת על, ממש טיל אטומי. והוא, הטיל האטומי הזה, בסוף לא שם לב שאת הטיל הוא השיג, ושהוא מעיף אותו למעלה, הוא חוזר אליו למטה. הוא כל כך התמקד בטיל האטומי, שהוא נדלק עליה בכזו רמה, שעכשיו הוא רק מרגיש עם הלב, הוא אפילו לא חושב. ואז אחרי שהוא מרגיש עם הלב, הוא אומר לעצמו בראש, השגתי את הפצצה, אין כמוה, איזה יפה, גם זה שהיא ככה מתנהגת, זה בסדר. הוא, כל הזמן, בגלל הרגש בלב, הוא מצדיק את השכל. אם הוא היה חכם לב, אם הוא היה רבות מחשבות בלב איש, אז הוא מה היה עושה? הוא לא היה פותח את הלב או מכניס ללב משהו, שהוא לא דבר נכון, שהוא לא דבר חכם, שהוא לא דבר שכלי. רוב הילדים היום שמתחתנים, לא משנה באיזה גיל, ולא חושבים עם הלב, ולא חושבים עם הלב, ולא מרגישים חוכמה בלב, אלא מרגישים רגש בלב, ולא חושבים בסוף עם השכל, הם נופלים, הם מתרסקים, הם בסוף ניסים עם איזה אחת, שלא מתאימה לו בכלום.
והיא כל מה שהוא אוהב היא שונאת, וכל מה שהוא אומר היא נגד, וכל מה שהוא עושה היא בזה לו, וכל הזוגיות הזו פשוט היא יחסה, עד שבסוף הוא מתבגר, הוא מבין, הוא שם בלב, יש לו הרבה כאבים בלב, הוא מתחיל לקבל חוכמה שנכנסת לו ללב, אבל זה כבר מאוחר, התוצאה מראה. אם מההתחלה הוא היה חושב עם הלב, והיה חכם בלב, ורבות מחשבות בלב, וחוכמת הלב, הוא היה מונע ממנו מחר את כל הבושה הזאת. מה היה חסר לו? לצערי, להרבה אנשים אפילו שבגיל 50 הגיעו לחוכמה, הייתה חסר להם אותה בגיל 18-20 שעשו צעד מסוים. למה? עשו אותו עם רגש בלב, עם לב בלי שכל, בלי מחשבה. אדם שמתבגר, הוא מתחיל לקבל שכל, דעת. שבא לו, בא לו השכל והדעת, נהיית לו בושה. ושאתה רואה שכבר יש לו בושה, נהיה לו שכל. היום ילדה צעירה, כן? לצורך העניין בגיל 20, שהולכת בעירום ברחוב, לכיוון הים, אז אתה, מה אתה אומר קודם כל? מה, אין לה בושה? אז אין לה גם שכל. זאת אומרת, רגע, זה לא אומר שהיא רשעית צדיק שלי. דע לך, יש לך תשובות יפות. אתה תלמיד חכם אתה. דע לך רגע. זה לא אומר שחס ושלום היא איזה פרוצה או איזה חס שלום, איזה חס ושלום, לא. זה אומר שאם היה לה שכל, אם היא הייתה מבינה, אם היה לה דעת, היה לה גם בושה. תלמיד חכם אתה גם, שתבח. יש פה חברות, אפשר לסדר אותה, משתבח שמולד. משתבח שמולד. המשפחת לוי האלה כבר הגיעו? משפחת לוי זה משפחה מאוד מוכרת בישראל בן פורד הזה. תראי, טלי, עד שהתחלנו, ברוך השם, עד שנסיים, כולם יגיעו, אני מבטיח לך. אז אתם בעצם רואים, קהל קדוש וערוף שלי, שכמה חשוב, קודם כל בבית, וזה גם השיעור שאני באמת רוצה להשיג את התועלת שלו, תכלית השיעור, כמה חשוב בבית ללמד את הילדים שכל. אבל איפה לשים להם את השכל? לא תהיה גאון ותהיה נוכל, כי אתה עושה אותו חכם. אתה עושה אותו גאון בלהיות נוכל. הבן שלי לצורך העניין הולך עכשיו ללמוד איזה משהו מסוים, כן? בארבע שנים שהוא ילמד אני הזהרתי אותו. אם אתה תלמד את הדבר הזה ואתה תלמד אותו ולא תשתמש עם הלב שלך, אולי אתה תהיה גאון במוח, אתה תהיה רשע מרושע. כי לעשות תואר או ללכת ללמוד איזה לימוד, או אפילו חס שלום ללמוד בכולל. אם אתה לומד בכולל בשביל לבייש אחרים, אתה לומד בכולל כדי להגיד אני יודע יותר ממך, אתה לומד בכולל כי אתה רוצה להראות בקיאות יותר מאחר, אתה לומד בכולל כדי להשפיל את האחר ממולך, או אתה הולך ללמוד עכשיו חס שלום איזה עריכת דין, או לא יודע מה, כדי לפגוע באחרים, אז אולי אתה עם שכל, אולי אתה עם תואר, אולי יש לך מחשבה, אתה גאון, אבל אתה רשע בלב. מה התורה רוצה? שכל מה שתלמד, כל מה שתדע, יבוא מהלב. זאת אומרת, סתם דוגמה, עורך דין. אני אכלה את עורך דין למקרקעין. אף אחד לא ייפגע. לוקח אחוז, חצי אחוז, כולכם מבסוטים, יצאתי טוב. חתימות של עורכי דינים ששווים 450-500 שקל. אז אני לא אעשיר ויעשה תביעות נזקים מחברות ביטוח של לחובה ולגוף, מחברות ביטוח. זאת אומרת שיש היתר בהלכה. כן, לא, אני לא נכנס שאני להלכה של זה, כן, חושן משפט וכל העניינים של בשולחן ארוך, על העניינים של ממונות. אבל אתה יכול להביא מצב שאתה חכם בלב, ואתה לא רק חכם, אתה גם עושה טוב לאחרים עם הלב, וגם לעצמך. כי יש חכם רק במוח, עם לב רע. הוא גאון, אבל הוא גומר אחרים. הוא גאון, אבל הוא הורס לאחרים. הוא ענק, אבל הוא פוגע באחרים. מה זה שווה? אז זה מה שאומרת התורה. אמת, אמת, אמת. דרך אגב, אתה צודק, למה התחלנו בתפילין של יד ולא בתפילין של ראש? כי קודם כל אני רוצה תכניס ללב. מה תכניס ללב? את אותי, את החוכמה שלי, אחרי זה שים על הראש. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנכניס חוכמה ללב. יש חכם חושב רק עם המוח בלי לב. השם רוצה שנחשוב חכם מהלב. זאת אומרת, אני לא מתאהב עד שאני לא מבין שזה הדבר הכי טוב לי. למה מי שמתאהב, הוא נהיה עיוור לראות רע. הוא יתאהב, הוא לא רואה את הרע שלה. היא התאהבה, היא לא רואה איזה רע הוא. למה?
היא עיוורת. מה היא השתמשה? ברגש של הלב, לא בחוכמת הלב. ועכשיו היא בטוחה שהיא חכמה בשכל. לא. זה מה שאומר אורחות צדיקים. יש לדעת, וכל חכם לב יודע, מעלת השכל והחוכמה. אדם שיודע להשתמש נכון עם הלב, והוא מעלה מהלב חוכמה לשכל, יש לו אוטומטית בושה. כי מי שיש לו בושה, מעיד שיש לו שכל. לכן שאבא מדבר עם הבן שלו בצורה שהוא לא, הוא מבייש אותו, בצורה שהוא לא מתבייש ממנו, כי הוא רואה את הילד מולו, אז האבא הזה דפקט, ואני לא חוזר בי מהמילה, הוא פשוט דפוק בראש. אתם יודעים מה אני חוזר בי? הוא דפוק בלב. אין לו בושה, כי אין לו שכל. עם ילד לא מדברים כאילו זה כלב. עם ילד לא מדברים כאילו זה סמרטוט רצפה או תינוק מפגר. עם ילד מדברים כאילו זה בגיל שלך. אתה אמור לנהוג בו בכבוד, בדרך ארץ, בבושה. זה שאתה מדבר אליו בבושה, זה מראה שיש לך שכל. וזה שאתה נותן לו כבוד, ואתה כביכול מתבייש ממנו, אתה גורם לו להיות ילד עם שכל. בשביל זה יש בית. בשביל זה מביאים ילדים לבית. בשביל זה עושים חנוכת בית. כי חנכנו בית לא פעם ולא פעמיים והוא נחרב. ולמה הוא נחרב? בגלל שנאת חינם. ושנאת חינם מגיעה מזה שאין חוכמה בלב. מזה שיש שכל יותר מדי. אני יודע מה שאתה לא יודע. אני מבין מה שאתה לא מבין. אני יודע מה שאתה שאני, מה אני אומר, גאווה סרוכה. אנשים מתנהגים בגאווה, יאיר, מתנשא, אומר מה שהוא רוצה. ואז אתה מבין בעצם האדם הזה מה, הוא לא מתבייש? נה, הוא לא מתבייש, אתה צודק. למה הוא לא מתבייש? כי אין לו שכל. אם לבן אדם היה שכל, והוא היה שכלי, והיה לומד עם השכל, מבין עם השכל, עם השכל שבלב, עם המוח, עם החוכמה שבלב, הוא היה עושה פחות טעויות. כי בסופו של דבר על טעויות משלמים. הוא היה פחות מתבייש. כי על דברים מסוימים בסוף מתביישים. מהם מתביישים. מהם אתה בושת פנים. זאת אומרת, אתה מסתכל על העולם היום ואתה אומר מכילה. אבל זה דור שאיבדנו שכל. נכון, אז מצד שם יגידו, זה דור שאיבד בושה. אומר אורחות צדיקים, מי שאין לו שכל, אין לו בושה. ומי שאין לו בושה, אין לו שכל. כשאתה משווה את הדור הזה לדורות של סבתא שלנו, אז נכון, הם לא היו שכלתניים, הם לא היו רואות חשבון ופסיכולוגיות ועורכות דין, נכון. הם לא היו ברוקריות בחברות ביטוח, הם לא היו גאונות עולם, אבל היה להם בושה. הם היו מתלבשות צנוע, מביאות ילדים, לא מסתכלות בחוץ, לא שותות ומשתכרות, לא מתנהגות בבושה וחרפה, כי היה להם דבר שהיום אין לאף אחד. למרות שכולם גאונים, היה להם בושה, ואני רוצה להגיד לכם שהיה להם שכל. הנכדות היום מזלזלות בסבתות. אוי, סבתא, אין לך שכל. לא, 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 את הנכדה המטומטמת, לך אין שכל. כי את רואה את סבתא שלך עם הרבה בושה בלי שכל. ואת שאין לך בושה, לך אין שכל. לכן הסבתא שלנו לא השתמשו אף פעם, לא בכדורים, לא בהרגעה, לא בפסיכולוגים, לא בסמים, לא באלכוהול. היו מבסוטיות מכל מה שהיה להם. כי דבר אחד היה להם, שכל. איך אתה יודע? הייתה להם בושה. איפה נמצאת חוכמת חיים? בלב של האדם. בליבו של האדם. לכן, אורחות צדיקים כותב, וכל חכם לב יודע מעלת השכל והחוכמה, כי בה יגיע אל אמיתות הדברים, אל אמיתת הדברים, וגם בה יגיע אל ייחוד בורו ברוך הוא לעבודתו, ובה יכול להידמות למלאכים. וכיוון שמעלת החוכמה גדולה כל כך, צריכה שתהיה חברתה אדומה לה, שהיא מידת הבושה, קרובה לה, וראיה שלא ראית ביישן חסר דעת, ולא דעתן בלי בושה. ועל כן ראוי לכל אדם להשתדל ולהתנהג במידה החשובה הזאת, להתחכם לה, עד שתהיה קבועה בנפשו, ויסביר אותה על כל טבעה, ותהיה בעיניו חשובה, כשאר מידותיו, כי בה יגיע אל רוב המעלות, וימנע מעבירות ומכל מידות מגונות. בעצם מה שאורחות צדיקים אומר, רבותיי, זה שיעור שאני ארצה ודאי להרחיב אותו אחרי היום. אבל בחצי שעה שהוקצב לי, ואני רוצה טיפה יותר, אני רוצה להגיד לכם, טלי הצדיקה, שאני מודה לך באופן אישי על התמיכה והעזרה לארגון הקדוש שלנו.
שאת מהראשונות לצפות בשיעורים שלנו, אם זה במיאמי, אם זה בפלורידה, אם זה בישראל, בנתניה, אם זה בכל מקום, בכל אתר ואתר. אני רוצה להגיד לך משהו. אני מסתובב בין הרבה חוגים, בין הרבה מגדרים ומגזרים, ואני רוצה לומר לך, כמה אורחות צדיקים, רק בקוביה אחת בשער שלישי, כמה אמת, צדק, חוכמה ולב יהודי יש פה, כמה גאונות התורה, שאתה בוחן, ואני בוחן אנשים, אני לפעמים יושב עם זוג, ואני שואל אותם, ספרו לי. אני רואה לפי מידת החוסר בושה של אחד מהם, מי אין לו שכל. אני יושב איתם, שניהם יושבים מולי, והיא אומרת, אני לא רוצה וזה, ומדבר ככה. ואז היא אומרת לי, ואתה רוצה שאני אגיד לך את האמת? אני אומר, בא, אין לה טיפת בושה. לא, לא, ואני אגיד לך, אני רוצה שתשמע, ואני רואה, אין לה בושה. והוא, אם אני אפתח עליו, אין לך בושה. עדיין זה בעלך, אבא של הילדים שלך. אתה רואה שאין לה בושה, ואני אומר, טוב, בוא נתחיל עם זה. קודם כל, יושב פה מפגרת בלי שכל, הלאה, תמשיכי. בן אדם שיש לו שכל, דבר ראשון, יש לו בושה. אני, שאני מוציא אנשים לשידוכים, אני אומר, תבדוק כמה בושה יש לה. ככל שיותר מתביישת, אל תראה את זה כתמימות, אל תראה את זה כטיפשות, תראה את הבושה הזו כשכליות, כי בושה זה שכל. אישה שמתביישת, כנראה שהיא שכלית, היא לא מטומטמת. היום בסוף מתבטא בחוץ היום, רבנו, היום הבחוץ איך מתבטא? אם יש לה בושה, אז אין לה שכל. אם היא ביישנית, אז היא תמימה. לא, ביישנות זה גאונות. ביישנות זה חוכמה. ככל שאתה רואה אישה יותר ביישנית, היא יותר שכלתנית. ככל שאתה רואה אישה שיותר עם בושה, יש לה שכל. לכן, אני אומר, זה שיעור שצריך לפתח אותו ולשבח אותו, כמו יין, להוסיף לו, לשמר אותו, שיעור מאוד חשוב ביהדות. אבל בגלל שבאתי לבית, שאני יודע שהבית הזה זה בית של אנשים קדושים וטהורים, טובים, אוהבי השם, אוהבי תורה. חשוב לי שבבית הזה תמיד, תמיד, תמיד תשמר הבושה. כי ברגע שאתה רואה בושה אצל ההורים, בושה אצל הילדים, אתה מבין שזה אנשים שיש להם שכל. אתה רואה אנשים שהם חושבים, שהם לא ממהרים, שהם לא בזיזים לענות, שלוקח להם זמן, שהם עושים הכל בשכליות, אתה רואה שיש להם בושה. וזה ככה בין חברים, שאתה רואה איך הוא מתנהג, אתה רואה שאין לו בושה. שאני לפעמים מסתכל, כן? לפעמים אני מסתכל על אנשים, על התגובה, על המבט שלהם, על מה הם מסתכלים. אני אומר לכם משהו בתור אדם, כבר שעברתי את גיל 40, כן? ממש אותו 41, ברוך השם. אני רוצה להגיד לכם שמעודי לא איבדתי באישה שהיא לא שלי. מעודי לא איבדתי באשתו של חבר שלי, התביישתי. הרגשתי שזה בושה, שזה לא נכון. גם בתור אדם חילוני, עד לפני 15 שנה, לא הסכמתי לעצמי להביט באיזה צורה לא, לא, לא יפה, או בכלל שלום, באשתו של חבר שלי. אתה מדבר מתוך כבוד, אבל להביט בעיניים ולחייך, וכל בחיים לא יעזתי, כי יש איזו בושה מינימלית שגדלנו עליה בבית. ודווקא הבושה הזאת היא משהו שנתנה לנו הרבה הרבה טוב, והביאה לנו גם איזשהו שכל נכון לחשוב בו ולהרגיש בו. כי כשאתה לא מביט על האישה ואתה לא מפתח רגשות, אז אתה לא מגיע למצב שבכלל אני צריך להתבייש במעשה שעשיתי. היום אתה רואה אנשים שלא מתביישים. אני לפעמים מכניס אליי הבית אנשים ואני משתדל כמעט שלא, ושאני, אני תמיד משתדל, אני מסתכל איך מסתכלים על הבת שלי או על האישה שלי. אם אני רואה שמסתכלים על אשתי כל שנייה בוחנים אותה או מסתכלים עליה, אני אומר איזה חצוף, אז פנים, אין לו בושה. מה אתה מסתכל על אשתי? מה אתה מסתכל על הבת שלי? ואז אני מבין שבעצם הוא מסכן, אין לו כניסה אליי הביתה פעם הבאה. למה? כי אין לו שכל. ואחד שאין לו שכל, אין דאגות, הוא יעשה את כל השטויות. לא, אבל זה תלוי, אבל באיזה היבט הוא מסתכל? צדיק. אם זה באדם חילוני, יש. אני, לא. תראה, אתה יכול... לא, אתה יכול להסתכל בכלליות על התנהלות הבית, אבל להסתכל על האישה כל שנייה, לבחון אותה, ולהסתכל על איזה, יש מבטים שאתה מהצד מסתכל ואתה אומר, בואי הנה, הוא לא מתבייש. כן, הוא לא מתבייש. אתה יודע למה הוא לא מתבייש? כן, הוא שכל. גבר שיכול ללכת עם אשתו של חבר, או עם גרושתו של אותו חבר, מה אין לו? בוא תגיד לי. אין לו כלום בחיים. אין לו גושה.
קודם כל אין לו כלום. אין לו כלום ולא יהיה לו כלום. זאת אומרת, אם אני אגיד שאין לו בושה, יגידו לי אמת. אני אומר שאין לו שכל, יגידו אמת. זאת אומרת, אתה רואה שבושה שווה לשכל? כן. אמת? זאת אומרת, כל דבר בחיים, אל תחכה שזה יגיע. בחיים צריך ללמוד וצריך להינצל לפני שקורה. צריך, מידת הזהירות צריכה להיות מאוד גדולה. עכשיו, אתה לומד את זה על החיים שלך, כן? אז אני אומר, איך אנחנו מזהים את זה? איך לא מפספסים את זה? כן, אני על הטעויות שעברתי בחיים ועשיתי, או עשו נגדי, אני מלמד היום את הילדים שלי. והיום שנסתכל על אחורה, כל אותם אנשים שאיזו לפגוע, שאיזו לנסות לעשות דברים לא ראויים, זה אנשים שהמכנה המשותף שלהם, השם עדי, לא הייתה להם בושה. זה לא אדם שמתבייש ממשהו או מישהו. לכן הוא היה מסוגל לעשות את מה שהוא עשה. כי שאין בושה, אין שכל. איך אומרים האשכנזים? נאישט שייכל. אין שכל. ושאין שכל, לא חושבים מה עושים. גם אם זה יבייש אותי, הוא חושב שהדבר הבושתי הזה הוא דבר בסדר. מה אני צריך להתבייש? זה לא בושה, הוא אומר לך. במה אני צריך להתבייש? ברור שאתה לא צריך להתבייש. כי אתה אין לך שכל להבין שזה בושה. ואם אין לך שכל להבין שזה בושה, אתה יכול לעשות בושה וחרפה. קודם כל לעצמך. לכן בכל דבר, טלי, צריך לזהות בני אדם לפי מידת הבושה שלהם. איך אתה תדע כמה הוא מסוכן, לפי כמה הוא פחות ביישן. ככל שהוא פחות מתבייש, הוא פחות שחלטן. ופחות שהוא שחלטן ואין לו חוכמה שבלב, הוא מסוכן ללב של עצמו ושלך לא פחות. אני רוצה לשאול שאלה. בבקשה. נכון. ולא למעשה עצמו שהוא עשה, אלא לקו זכות מכל החיים שהיו לו, ממתי שהוא היה נולד וקטן, וזה קו זכות, לא לנסות להיות במקומו, לא באותו רגע, גם אנחנו לא יודעים מה הוא עבר, אז למה לא לחשוב בצורה כזאת, שלא שאין לו שכל, שהוא לא יודע להשתמש בו, או שהוא לא לימדו אותו, למה לא לחשוב את זה ככה? קודם כל, צדיקה, ככה כתוב במשנה, הווה דן את כל האדם לקו זכות. אז יש הרבה פירושים. אחד הפירושים זה מה שאמרת. אם הוא עשה את מה שהוא עשה, והוא עשה כזו בושה, הוא הגיע לכזו חרפה, הוא הגיע לכזה, מה שכזה, אוי ואבוי, אם הוא הגיע לכזו רמה, סימן שמה, אין לו שכל, סימן שלא לימדו אותו, הוא לא אשם. נכון, זה אחד מהדינים שדנים את האדם לקו זכות. מצד שני, המשנה אומרת, תווה דן את כל האדם לקו זכות, מה הכוונה? נגיד ועכשיו את חייבת מול הקדוש ברוך הוא. אז כן, לצורך העניין, את לא מקיימת איזו מצווה מסוימת. בעקבות שאת לא מקיימת, את חייבת. או שעכשיו את פגעת במישהי, לא את, כן, חס שלום, עכשיו היא בגדר של חייבת, בן אדם לחברו, היא בגדר חייבת. מה מבקשת המשנה מאיתנו? דבר פשוט. הווה דן את כל האדם לקו זכות. מה הכוונה? מוזניים, נכון? בית משפט יש לו שם מוזניים. אם עכשיו את חייבת במוזניים, את בחוב. אני צריך להיות יהודי שגורם לך להיות בזכות. אחד המעלות הגדולות ביותר בתורה זה להשיב אדם מעוונותיו, להחזירו בתשובה, להחזירו לדרך הנכונה וליישרו מהדרכים שהוא הלך בהם העקומים. הוא תמיד הלך עקום ועשה עקום, הוא חייב לבני אדם, לקדוש ברוך הוא, ודן את כל האדם לקו זכות. מה אתה צריך לעשות לו? לגרום לו להיות לקדוש ברוך הוא בקף השנייה. שהמשקל הכבד יהיה בזכות. איך עושים את זה? פשוט. מוכיחים לאדם את טעותו, מוכיחים לו שהוא טעה בהתנהגותו, מוכיחים לו שהוא טעה בדרכו, ובזה שמוכיחים אותו בצורה יפה, מתוקה, עם אהבה, עם הסברה, אז לוקחים אותו מאדם חייב לאדם זכאי. ואם פעם הוא היה חייב ונהיה זכאי, זה מקיים ודן את כל האדם לקו זכות. בסדר? אז ככה, כדי שנדע, באמת שבשיעור הזה, באמת, אני, איך אומרים, דגדגתי, מלשון דגדוג, כן, לא דגדוק, באמת מהנושא החשוב שאני אפילו רוצה לפתוח עליו איזשהו שיעור, לעשות אותו מתוך הספר, כמה וכמה חלקים, כדי שאנשים ילמדו קודם כל לזהות ממי להיזהר. נכון, את צודקת. לא חינכו אותו, הוא מסכן, כף זכות עליו. את צודקת, אחותי.
אבל מצד שני, גם אני צריך להיזהר ממנו, כי זה שלא חינכו אותו, הוא יכול מחר לפגוע בי. זה שהוא לא בסדר והוא לא אשם, את צודקת. אבל בסוף אני אפגע? אני לא רוצה להיפגע. מי פה נהנה להיפגע? ואנחנו הרבה פעמים נפגעים, או כי אנחנו לא מתביישים, ואיבדנו שכל, או כי אנחנו חברים של אנשים בלי בושה, שלהם אין שכל. אז אין להם בעיה לפגוע בי. זאת אומרת, השיעור הזה הוא מאוד מאוד מורכב. אני בכוונה נתתי היום איזו יריית פתיחה לשיעור שאני אעשה על זה נושא מורכב, אבל למה פה בבית הזה, כן? לסיום השיעור. היום יש פה חנוכת בית, תכף אני אסכה ואקווה מזוזות, כמו שאמרתי בתחילה, כי אין פה אבא, אז אני אקבל את הכבוד הזה באהבה, אני אעשה את זה באמת כי כיבדו אותי, לא כי אני מחפש את זה, כי אם היה פה אבא, הייתי משכנע את בעלת הבית, אני חושב שדווקא אתה לא צריך לשכנע, כי טלי עוקבת אחרי השיעורים שלנו, והיא יודעת שאצלי אבא ואמא זה שווה אלוקים לפני הכל בחיים, בטח לפני מישהו זר. עם כל הכבוד שרב, לא רב, מישהו כתב לי איזושהי תגובה, אז הוא כתב לי, אני עוקב, עקבתי אחרי השיעורים שלך לאחרונה, ואני רוצה להגיד לך שאתה אדם טוב, רחמן עם לב גדול, אבל אתה לא רב. ואני אמרתי, זה המחמאה הכי גדולה שקיבלתי. זה המחמאה הכי גדולה שקיבלתי. אני לא מתיימר להיות אף אדם, אף בעל מעמד או תואר כזה או אחר. התואר הכי יפה בעולם שקיבלתי, זה אתה אדם טוב, רחמן, עם לב גדול וכו' וכו'. הוא שיבח אותי בסוף, אמר, אתה לא רב. אין לי בעיה להיות את כל התשבוכות שהוא כתב, אבל לא רב. כי אני מכיר הרבה רבנים עם הסכמות ועם תעודות שאין להם טיפת לב ואין להם טיפת אנושיות. אז אני מעדיף להיות, כמו שהוא כתב, לב גדול, רחמן, אדם טוב, קודם כל אדם. בלי רב. תאמינו לי. אחלה מחמאה. זה נתן לי כוח להמשיך קדימה, למרות שאני עם כובע וזקן. טלי, רגע לפני קביעת המזוזות, למרות שכפרתי ברצונך, שביקשת חצי שעה, הלכתי לכיוון 45 דקות. עדיין, שמע, אתה רוצה להוציא משהו מהשיעור, למרות שזה היה כזה משפחתי לנו, ביתי, עדיין זה יוצא לאקרנים. אז חשוב היה לדבר פה על המידה הזאת, כי לצערי, אנחנו בדור שמאוד מאוד, טלי, איבדנו בושה. איבדנו בושה. ובזה אני אסיים. דור שבא בו משיח, בושת פנים אין על פניהם, ושכלם אינם בם. דור שבא בו משיח, אתה רואה שאין לאנשים בושת פנים. הם לא מתביישים. הם רעים וגאים ברעה שלהם. הם עושים רע ושמחים שעשו לך רע. הם מוכרים אותך ומלשינים עליך עם חיוך על הפנים. הם בפנים אומרים לך וקוראים לך בשמות בלי שהם מתביישים. מביישים ומבזים אותך בלי טיפת בושה. ועוד אומרים לך וצועקים לך בושה בושה. שהם בלי בושה. הם החרפה הכי גדולה. אתה רואה בדור שלנו אנשים שאין להם בושת פנים. ושאין בושת פנים, אולי זה אנשים חכמים שהגיעו לתארים, להישגים, להצלחה. לבתים בפיתוח והרצליה, בלי הפיתוח. אבל דעו לכם שאין להם לב יהודי. אין להם חוכמה יהודית. כי לב יהודי וחוכמה יהודית זה אדם שלא מבייש ואדם שכן מתבייש. כי מי שמבייש ולא מתבייש זה אדם שמעיד ששכל יהודי ודעת אין לו. ומכאלה צריך להיזהר במיוחד שאנחנו לא נהיה כאלה. כי בסופו של דבר, כשאתה מבייש אדם, אתה משלם תשלום מאוד חמור בעולם. וכשאתה מבייש מישהו, אתה עושה מעשה מאוד מכוער. ואני אומר לכם, עדיף להתנצל מאדם שבייש אותו, עם כוונה, בלי כוונה, מאשר שהקדוש ברוך הוא, יבדה ממך את אותה הבושה. כי מי שיש לו שכל, הוא מבין שצריך להיות ביישן. ולא לבייש שום אדם. לפחות להשתדל אחרי השיעור הזה. לא לבייש את אשתך, לא לבייש את בעלך, להיות בבושה מול אחרים, להתנהג בבושת פנים, להיות ביישנית, להתלבש בצניעות, להתנהג כמו אדם שכלי ולא כמו כלב, תינוק או זקן. כי מי שיש לו שכל מעיד שיש לו בושה. ומי שאין לו בושה מעיד שאין לו שכל. השתבח שמולד, ובלי קשר. ישראל לא למזל. ישראל לא
השכל, השכל והמזל התווכחו. נכון, נכון. מי יותר טוב? המזל הכי טוב. אני רוצה להגיד לך משהו. אני מעדיף, אני מעדיף שלכולם פה יהיה. אבאלה, אבאלה, אמרת, אבאלה. מאז שנכנסת, השתבח שמו לדעת הכוכב של הערב. אבאלה, בוא תקשיב, אבאלה, אתה צודק. לא, אין לי ספק, אני קלטתי אותו מאז שהוא נכנס. אני רק אגיד לך משהו, אתה לא יודע כמה אתה צודק, ואין לך מושג עם כל מה שאתה צודק, כמה אתה לא צודק. שנייה. ואני אגיד לך למה. בחיים צריך הרבה מזל, רק מזל. והרבה מזל. אבל יש אנשים שקיבלו הרבה מזל, עם מלא מזל, והמזל הזה בסוף שחק להם למזל רע ולא מזל טוב. כי אני אגיד לך מה, כי צריך בחיים המון מזל, אבא. המון מזל. כי בחיים אתה יכול להיות חכם וגאון, ואין לך מזל, אתה לא תצליח. אנשים ממציאים שטות מוכרים במיליונים, יש להם מזל. ויש כאלה גאונים, ואין להם טיפת מזל, הוא יושב בבית בלי עבודה 20 שנה. בחיים צריך קודם כל, והכל מכל רק מזל. אבל תזכור, מעבר למזל, צריך שהמזל הזה יהיה מזל טוב. כי יש הרבה שקיבלו מזל רע. ולמזל טוב צריך הרבה הרבה בושה. שיש בושה עם מזל, זה מזל עם שכל. בסדר? קהל קדוש, משפחת פלקרו, אני מודה לכם. אני מודה לכם על ההכנסת אורחים, על השיעור המדהים, על השיעור שאחריו נצא פה עם תובנות, מה זה בושה, מה זה מזל, מה זה שכל. שתבח שמו לעד. אני מודה לך, טלי, על התמיכה והעזרה לארגון. על מי שאת בשבילנו, על היותך אישה באמת שמייקרת את מה שיקר להשם, ולא מוזילה ולא חס שלום מזלזלת במה שיקר לו. והכי יקר לקדוש ברוך הוא, זה התורה שלו. על אבא שלה, תזכרת את אבא שלה פעמיים שלוש, עם אבא שלה, אבא שלה, אני רוצה להגיד משהו עליו. אנחנו חברות ילדות מגיל קטן. אני מכירה את אמא שלה, זכרונה לברכה, ואת אבא שלה, שבתו תהיה בגן הילד. אמן. אבא שלה, יש לו משהו שמלווה אותי עד היום, משהו מאוד מאוד מרגש שהוא עשה, משהו פשוט, אבל ממש מרגש, שסיפרתי לילדים שלי, וכל פעם אני מספרת את זה ככה, כל פעם שאני נזכרת בזה. אבא שלה היה אדם פשוט, עובד, קשה, כל הזמן רק לפרנס את הילדים, רק שיש שפע בבית, רק שיש שפע. יום אחד באתי אחרי בית ספר לטלי, היינו בנות 16-17, הוא פתח את הארון מטבח, והוא אמר לי, תראי, קניתי מלא ספרייט, מלא, תקחי, תשתי, היה לו לב רחב, וכל הזמן מאז שאני רואה ספרייט, אני אומרת ארמונד, אני מספרת לילדים, וכל פעם, עד היום, כל פעם שאני קונה את המשקה הזה, ושמה אותו בארון, אני אומרת, הנה ארמונד עם הלב הרחב שלו, כל הזמן, תמיד הוא היה ככה בכל דבר. זה אני קניתי לו. כל הזמן, כל הכבוד לך. היה שפע בבית, כל הכבוד לך. כל השיעור הזה להצלחת המשפחה והצלחת הבית, קדושה, טהרת וצניעות הבית, ולעילוי נשמתם של ההורים של טלי, ארמונד בן זוהרה, והאימא מזל בת ויקטוריה, איתן בן מזל. והקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. איך היה השיעור? כן? תודה רבה. אז שלושה דברים. קודם כל, תודה רבה שהוזמנתי והייתם פה בשיעור שלי. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לבית, לחנוכת בית, לכל סיבה או מסיבה לבית, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. אני אחזור, 052-977-1033. דבר שלישי ואחרון, אחרון, אחרון חביב, אני רוצה להגיד לכם משהו. טלי, בהתחלה הודיתי לכולם שבאו, שהוזמנתי. אבל אני רוצה להודות באמת ברמה האישית, לך ולדומייך, שבזכותך לאנשים יש מה לראות כל לילה ביוטיוב או בכל מקום שהם לא נמצאים פיזית פה איתי. בכל מקום בעולם. מעלת זיכוי הרבים זה מעלה הכי קדושה, הכי גדולה שיש בעולם. שאחת כמוך, בבית קטן של 20 ומשהו איש, שולחת את השיעור הזה לעשרות אלפי אנשים, בכל חור ופינה בעולם.
שיכולים להדליק ולצפות במה שעברנו ביחד כאן. וזה משבח, וזה מעלה, וזה מוסיף, וזה מייקר, וזה מחכים, וזה מקדש, זה מחזיר, וזה גורם לאנשים להבין שיש עוד סיכוי בעולם להישאר בן אדם. כי בדור שלנו, כמו שאנחנו נראים היום, אם לא היו את הדרשות האלה, את הסיפורים שאת מספרת, את המאמרים, את הספרים האלה שמזכירים את ארמונד, ואנשים כאלה שכבר כמעט אינם, אם לא היו שיעורים כאלה, אנחנו עבודים בעולם הזה. וטוב שיש. ואיך יש? בזכות אנשים כאלה. אני מודה לך. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.